כשיש לנו תנועה מעגלית, אז אני צריך להכיר את הקשר הבא, בסדר? זה הדבר הראשון בעצם שאנחנו מכירים בתנועה מעגלית. נתון לי המהירות המשיקית, זה כבר למדנו, זו מהירות שקל uh, לעבוד איתה, זו מהירות אינטואיטיבית, זו מהירות ל לכיוון המשיק למעגל. אז כשיש לי uh, איזשהו גודל כזה, בסדר? אז אני אומר, המהירות שלי בריבוע לחלק ל-R, אני עושה... v בריבוע לחלק ל-r, וזה נותן לי את התאוצה. זה נותן לי את התאוצה הרדיאלית. עכשיו בואו נדבר על אה, מה זה בעצם אומר תאוצה רדיאלית. אני מסמן פה את המהירות של הגוף, בסדר? הגוף הזה עושה איזושהי תנועה מעגלית, בסדר? אנחנו רואים פה את המעגל שהוא עושה. ובמהלך התנועה הזאת יש לו כל הזמן מהירות שאני מסמן פה בכחול, זה בעצם ה-v, v שלנו. יש לי מהירות בכחול, ובאדום אני מסמן את התאוצה. זה בעצם מה שהופך את התנועה המעגלית למשהו שהוא קצת יותר מיוחד מתנועה קווית. יש פה עוד איזשהו משהו, והמשהו הזה זה התאוצה הזאת. הרי הגוף הזה כל הזמן היה צריך להימשך. לכיוון המרכז, כדי שהוא יעשה תנועה מעגלית, כדי שהוא לא ימשיך עכשיו לנוע בכיוון המהירות, הוא לא ימשיך לנוע בקו ישר, אלא הוא נע באיזושהי תנועה מעגלית. כל הזמן משהו דוחף אותו פנימה, אז מה שדוחף אותו פנימה נקרא תאוצה, תאוצה רדיאלית, זו תאוצה לכיוון מרכז המעגל, אז אנחנו קוראים לזה A-R עם כובע, תאוצה רדיאלית, והיא תמיד תהיה לכיוון תוך המעגל, והגודל שלה זה פשוט v בריבוע לחלק ל-r. עכשיו, מה שמבלבל בתאוצה רדיאלית זה שהתאוצה הרדיאלית, שימו לב, היא לא משנה את גודל המהירות, אלא רק את כיוון המהירות. כלומר, אם יש לי רכב, נניח, שנוסע בכיכר ב-100 קמ"ש, אז התאוצה הרדיאלית לא מגדילה או מקטינה את ה-100 קמ"ש, זה נשאר אותו 100 קמ"ש, רק זה משנה את הכיוון. אז זה טיפה אה, מבלבל סטודנטים. התאוצה הזאת לא משנה את הגודל, אלא רק את הכיוון. אך, זה אולי הדבר הכי הכי חשוב כשמדברים על תנועה מעגלית, להבין את המהות של התאוצה הזאת. יש לי מהירות שנשארת קבועה, אבל עדיין יש לי תאוצה. והתאוצה היא לא בגלל שהמהירות משנה את הגודל, אלא בגלל שהיא משנה את הכיוון. אז זה הדבר הראשון שאנחנו צריכים להכיר בתנועה מעגלית. מה התאוצה ולמה אני צריך את התאוצה, כי כשנעבור לדבר על כוחות, אז אני ארצה לעשות f שווה ma. אז כמו ש-f שווה ma בציר x ו-f שווה ma בציר y, יש לי גם f שווה ma בציר הרדיאלי, רק שבציר הרדיאלי התאוצה שלי היא משהו קצת יותר מעניין, ואת זה אנחנו רואים מהנוסחה הזאת. אז פה סיימנו, הבנו מה זה אומר תאוצה רדיאלית.